אתם תגלו עולם אחר לגמרי. אתם תגשימו את הרצונות ואת המשאלות שלכם, אפילו שלא חלמתם בעבר ולא חשבתם שאתם תעשו את הדברים האלה. ובעיקר אני מדבר ליונתן ולמתן. איציק, אתה הרבה יותר ותיק, אז יש חיים, ואני באמת מאחל לכם את כל הטוב, שתתחתנו ותביאו ילדים ותגשימו כל דבר ודבר בתוך החיים שלכם. ותודה רבה שבאתם להיות איתנו כאן ולשתף אותנו. הערב הזה באמת לא מתקיים, וכל פעילות כאן במרשל תל אביב לא מתקיימת בלי רון סואן ויהודית בורה. אני חושב שזה המון מאוד מחיית טובה. אני מזמין את יהודית בורה, מנהלת מרשל. הנה יש פה מקום, ירון. טוב, ירון, אתה לקחת לי את כל מה שרציתי להגיד, הכל בסדר. אז אני לא אכביר במילים ואני לא אעייף אתכם. לי קוראים יהודית ויש לי באמת את הכבוד והזכות לנהל את מרשל, מרכז רב שירותים לעיוור, שזה מרכז ששייך לעיריית תל אביב. עיריית תל אביב מפעילה אותו. נמצאת פה איתנו גם עדי אזוב המון, היא אחראית עלינו על התחום של המוגבלויות בתל אביב. ובאמת תודה עדי, כי תמיד מאחורינו, תמיד מגבה אותנו ותמיד מפרגנת. אז ממש ממש תודה, זה כבוד גדול עבורנו שאת איתנו הערב. כמו שירון כבר אמר, הערב הזה הוא כבר מסורת. ומי שהאדריכל של האירוע הזה, יוזם, מפיק, מבצע, זה באמת ירון. אתם עוד תראו בסוף הערב, באמת מגיע לו המון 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 תודות. אני הכנתי שיר שלא אני כתבתי, וקיוויתי שאתם תרשו לי להשמיע אותו. זה אסתר שמיר, באמת יותר יפה בטח ממני, והיא כתבה את זה ב-24 לאוקטובר. חוט של תקווה. צריך למצוא חוט קטן של תקווה בתוך הצער והיגון, להחזיק בו בנחישות ובאהבה מעבר לכל היגיון, ומעבר לנראה לעין. לאפשר לו לטוות יום חדש בתוך הנסתר, לתת לו כוח להתהוות, מול החרבות והייאוש המר, לקרוא לו ביחד ברחובות, לשומרו מכל משמר, חוט תקווה יקר. חוט קטן של אור, טובי חיים בינינו, עד שיקרום גוף שיצמיח אור וממשות בתוכנו, עד שתסולק החשיכה ותתגשם הרקמה הברוכה וננשום לרווחה. חשבתי שזה מתאים באמת החלק של התקווה, שאני בטוחה שאנחנו נצא מפה עם תקווה. מה שאני מאחלת לכולנו, שנזכה לראות את החטופים שעדיין נשארו בעזה ממש בקרוב. אמן. זה באמת הברכה הכי חשובה. את הערב הזה מנחה אליהו בנון, שדרן רדיו, ותיק, ומלווה מוזיקלית, לירון לב, הזמר, מוכשר והמקסים. אז אני מעבירה את המיקרופון ללירון, והבמה שלך. כן, אנחנו נצטרך את הסאונד קרוב אלינו. סליחה, אני מתנצלת למי שזה צורח. אף פעם לא מיקרופון מול רמקול. טוב, עוד קצת ווליום. שומעים אותי? לא? 1, 2, 3 ניסיון, ועכשיו אנחנו בשידור חי. עוד קצת. אני זמרת מבינה בזה, עוד קצת. כן. אוקיי, אז בואו נתחיל.
אני עכשיו עושה את הפתיח, בואו נראה אם אתם שומעים, אם לא, נתחיל. אז שלום רב לכם, קהל נכבד, בכוחות עצמם, 2025. כאמור, אני ליאור בן און, ואני שמח, נרגש וגאה להיות המנחה כאן הערב של הערב המיוחד הזה. מרשל תל אביב, מזמינים אתכם כאמור לערב מרגש של סיפורים אישיים, מפגש עם גיבורים שאיבדו את מאור עיניהם בזמן המלחמה. אנחנו עוד מעט נשוחח עם הגיבורים, אבל נפתח, כמו שהבטחנו, בליווי מוסיקלי, ואני מזמין עכשיו את הזמר לירון לב. לפתוח בשיר ולתת. לירון, בבקשה. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. או תלמד לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את סבך הקשר, כשהלב בך נצבע, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת. אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, לרקום איתה סיפור חיים, ולעבור ימים קשים במצוקות וריגושים, תמיד לדעת לוותר, ואת הטעם לשמר, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת, לראות בתוך הנפילה שיש מקום למחילה, תמיד אפשר שוב להתחיל, כמו יום חדש, כמו כרגיל, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת, או תלמד לתת, או תלמד לתת. תודה רבה, לירון לב, עוד ישוב אלינו בהמשך לתת. ועכשיו כאן נכבד אני מתכוון להזמין אל הבמה את הגיבורים, וזה ילך לפי סדר הופעתם בלוח השנה. הראשון, בבקשה נזמין לבמה עם מחיאות כפיים, איציק דדוש. איציק הפעם נשב על ידי בכיסא הכתום.
אנחנו מאותו מחזור, אז יש לך פרוטקציה אצלי. עוד כיסא אחד, עכשיו אתה תיכנס, עוד קצת, זהו. נכנסת, ותמשוך קדימה עד השולחן שתרגיש אותו, זהו. ועכשיו אני מזמין את יונתן ארמוני. שימו שלום, ולכן במלחמת חרבות ברזל. יונתן לבמה בבקשה. ועכשיו אני מזמין לבמה גם את הצעיר שבחבורה, מתן לוי, לוחם במלחמת חרבות ברזל. אוקיי, חברות וחברים, נמצאים איתנו כאמור בעיניי 3 גיבורים, ואני אגיד איזה מילה על עצמי לפני שאני עובר אל השאלות. אני במילואים עד היום בהתנדבות, סגן אלוף בחיל השריון, מנחה את כל הטקסים של חיל השריון וקורס קצינים קרביים בבה"ד 1. ויצא לי להגיד את השם שלך, יונתן ארמוני, כמה וכמה פעמים כמצטיין, נדמה לי גם בצמ"פ, גם בקמ"ט, קורס מפקדי טנקים, גם בקורס קציני שריון בבה"ד 1. אז אנחנו מכירים, גם בזכות העובדה שאני שמחתי תמיד להגיד את הביטוי הטובים שבטובים על הצעירים המקסימים האלה, ויונתן זכה לשמוע את קולי כמה וכמה פעמים, ושהכנו את עצמנו לקראת הפגישה הזאת, זו הייתה פגישה ברעות השריונאים. נכון יונתן? לגמרי. אבל לפני שנדבר איתך, נלך לפי הסדר. איציק, אתה ואני כאמור באותו מחזור, מלחמת יום הכיפורים. וכן, אני אתן לך את המיקרופון ליד בבקשה, מיד תקבל אותו. פה. קרוב לשפתיים. ערב טוב. תכף נגביר במידה ולא ישמעו. איציק דדוש, אתה נפצעת במלחמת יום הכיפורים, אוקטובר, שומעים טוב, 1973. אנחנו בוגרי המלחמה הזאת זוכרים את ההפתעה של 6 באוקטובר 73. ובאמת עשינו המון טקסים, גם בלטרון לציון 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, להפתעה הגדולה, איך התמודדנו, איך אנחנו נודדים מאז עם המשפחות, עם החברים הפצועים וכו' וכו'. אז אני מתחיל איתך במלחמת יום הכיפורים. ספר לנו איפה היית אז חייל צעיר בן 19-20 ואיך נפצעת. ערב טוב. אני את המלחמה בעצם... עוד שנייה, סבלנות, אנחנו פה במקצוע. פה למטה? כן, תודה. תקראו לי. 1, 2, שומעים. שומעים, דבר. אנחנו אולם לא גדול. 6 באוקטובר 73 יוצא. את המלחמה, אני שירתתי כמ"מ בחיל ההנדסה הקרבית. את המלחמה התחלתי וסיימתי באזור סיני מול המצרים. גם יצא לי לחצות את התעלה לאפריקה, מה שנקרא. חיל ההנדסה זה חיל שבעצם היום הוא השתנה לגמרי עם כל המנהרות וכל הטכנולוגיה שיש היום, אבל אז בזמנו רוב העבודה שלנו הייתה מה שנקרא מיקוש, חומרי נפץ, לפרוץ דרכים, להרוס קשרים, דברים כאלה, וחילקו אותנו בכל מיני יחידות משנה כדי לעזור, לתמוך, הקפיצו אותנו ממקום למקום, וזה מה שעשינו. סיימתי את המלחמה, ואז, לא יודע כמה אנשים פה, אבל מי שזוכר, אחרי מלחמת יום כיפור התחילה מלחמת התשה ברמת הגולן. נכון. נקרא, מי שזוכר את המושגים האלה שהגענו אליהם שוב, לצערנו, לשמחתנו, אני לא יודע איך להגיד את זה, היום, בימים האלה, למובלעת הסורית ששם יש את החרמון הסורי, ובעצם צה"ל כבש את החרמון הסורי כבר במלחמת יום הכיפורים. ישבנו אז 40 קילומטר מדמשק. אין ספק שזה היה ניצחון ממש
גדול מאוד מבחינה צבאית, משאר הבחינות זה בלגן, אבל מבחינה צבאית... אין ספק שמלמדים בבתי ספר צבאיים, הייתי עכשיו בארצות הברית, אומר לגנרל אמריקני, ליאו, you don't have to tell me about your war, אני אספר לך על המלחמות, הם מלמדים בווסט פוינט את הקרבות גם בסואץ, גם ברמת הגולן. תמשיך. בקיצור, התחילה התשה, ואנחנו בתוך כוח הנדסה המשכנו לעשות את הפעילות שלנו, ואחת הפעילויות שעשיתי במלחמת התשה ברמת הגולן, התקרבתי לתוך שדה מוקשים, כלומר הייתי עוד מחוץ שדה המוקשים, אבל הייתי בפעולה מבצעית, התקרבתי לקראת שדה המוקשים, ועליתי על מוקש. בבקשה? כן, לקרב את המיקרופון יותר על השפתיים. התקרבתי לשדה המוקשים, וכמובן כשאתה נכנס לשדה מוקשים, אתה מצויד עם שכפ"ץ, עם קסדה, עם משקפי מגן והכל, וזה אמור להגן עליך. לא תמיד זה עוזר, אבל אין ספק שזה מצמצם את הנזק. אני במקרה שלי עוד הייתי מחוץ לשדה המוקשים, התקרבתי שפוף, כי זה מה שחייב אותי השטח, האזור, עליתי על מוקש. נון א'? נון א', למזלי. נגד אדם. נגד אדם. מיד הבנתי מה קרה, כי ראיתי חבר'ה אחרים שנפצעו לצערי לפניי, והפחד הגדול כשאתה עולה על מוקש זה ליפול על עוד מוקש. כי המוקשים מונחים נון א' כל איזה חצי מטר. זה תורת הלחימה של חיל ההנדסה, שמניחים את זה ברצף. נכון, כדי שהאויב יחדור, הסיכוי שיעלה על מוקש הוא די גדול, כי יש מספיק מוקשים כשהוא חוצה את השדה. וראיתי חבר שנפצע כמה חודשים לפניי, עלה על מוקש אחד, נקטע לו רק חצי כף רגל, אבל הוא היה כזה דובי ומזל לא שיחק לו, נפל על עוד מוקש, ובמוקש השני נקטע לו יד ועין. אני לקחתי את זה בצורה אחרת, רק מוקש אחד, אבל עשיתי שתי עיניים ורגל, אני גם קטוע רגל. רגל ימין? רגל ימין, כן. מי חילץ אותך? החילוץ היה די מהיר. כמובן כשאתה בא לעשות עבודה עם חוקר נפץ והכל, תמיד אתה מצויד עם חובש, עם כל מה שצריך. החיילים שלי פינו אותי, הוציאו אותי מאותו אזור, שזה גם תהליך שצריך לעבוד בזהירות, כי אתה לא יודע אם יש עוד מוקשים באזור, אבל יש תרגולת. הוציאו אותי, ובמקביל הזעיקו מסוק. המסוק נחת באיזשהו אזור, ועם הרכב שהיה לנו באזור, הקפיצו אותי לקראת המסוק. רמב"ם, פוריה? רמב"ם, הפינוי היה די מהיר. כל הדרך הרופא דיבר איתי, כי נפתח לי גם הראש, כל הקרקע. היית בהכרה? הייתי בהכרה, זהו, דיבר איתי כי הוא פחד. וזהית מה קורה סביבך? הבנתי, עד אותו רקע שהמסוק נחת ברמב"ם, שאלו אותי בחדר הביטוח מה סוג הדם שלי, אמרתי להם, אבל תבדקו, אני לא בטוח, וזהו, נרדמתי, ואחרי כמה שבוע, 10 ימים, משהו כזה, התעוררתי בטיפול נמרץ, כשההורים מסביב דואגים. מה ההבחנה? אז, שהתעוררת. אני הבנתי שאני לא רואה, והבנתי שאני קטוע רגל. מאיפה, אני לא יודע. לא רואה בכלל, או שרואה אור וחושך? לא רואה. עיוור מוחלט. כן, מהרגע הראשון, מהרגע שאתה נפצע, ככה אצלי בכל אופן, אתה חושב, וואו, מה עשיתי להורים? איזה נזק עשיתי להורים? דאגה למשפחה. כן. איך הם יקבלו את זה? ואני יכול... איך באמת היה המפגש? שאבא ואמא באו לבקר חייו ב-19-20? נכון. מה שקרה, קודם כל, אח של אמא נהרג ביום כיפור, בששת הימים. משפחה שכולה. בשנת 71 או שנת 70 היה אסון בנמל אילת, מי שזוכר, הייתה שם נחתת שהגיעה עם משאית מוקשים אחרי הפשיטה על האי גרין, ונהרגו שם בגלל טעות של אחד החיילים שלא פירק את כל המוקשים. מוקש אחד התפוצץ עם המשאית ונהרגו שם 27 חיילים. כן, זה היה אסון גדול. כן, ואחד החיילים שנהרג זה הבעל של אחות של אמא, כלומר הגיסה של אמא, הגיס של אמא. וביום כיפור, בתחילת המלחמה, נהרג עוד קרוב משפחה בשריון, חי ברון, היה רב סרן במילואים, וכשקרה לי אמרתי וואו, איזה אסון אני מפיל על המשפחה כזה, אתה יודע. זה הדבר הראשון שחשבת עליו, על
צער שאתה תסב למשפחה אחרי הטרגדיות הקודמות. איך בכל זאת היה המפגש הזה? אני זוכר שכולי הייתי חבוש, הרגל קטועה מן הסתם, היא הייתה חבושה, הרגל השנייה גם נפגעה, אז גם הייתה חבושה, הידיים, גם היד עם צלקת רצינית, אז גם הייתה חבושה, הראש כולו היה חבוש. ולמרות הכל אני זוכר את הרגעים הראשונים ואני אומר, הנה אני בסדר, אני מזיז את הידיים והרגליים. מאיפה השכל, מאיפה הכוח, וואלה, לא יודע. אבל כנראה... ומאז אתה בעצם עיוור. מאז אני חי. חי טוב מאוד. אבל אנחנו פה במרשל, אז לכן חשוב לי לשאול אותך, 50 שנה, 52 שנה אתה בעצם באפלה. כן, כן, כן. זה מילים כואבות שאני אומר את זה כך? לא, לא. כי אני חושב, באמת, אני לא חינכו אותי להיות עיוור, בסדר? לא לימדו אותי להיות עיוור. לא נולדת עיוור. ממש, כן, לא, נפלתי לתוך זה. אבל כנראה החינוך שאתה מקבל, הגנים, ההיסטוריה שלך, תפיסת העולם שלך, כל הדברים האלה ביחד, התמהיל הזה מביא אותך למקום שבו אתה נמצא באותו רגע. ואני חושב שדי בהתחלה הבנתי שהנכון זה לקבל את עצמך כמו שאתה, ולא להתבייש. יפה. וזה נותן הרבה, את האנרגיות ולהחביא את הנכות, ואני מכיר מקרים באמת מקרים קשים של חבר'ה קטועי רגליים שהולכים לים עם מכנסיים ארוכים כי מתביישים. עד שנופל להם האסימון, וברגע שהם מורידים את המכנסיים ארוכים ולובשים מכנסיים קצרים או בגד ים, הכל נפתח. כן. הם לא מתביישים, הם בעצם חיים. עוד מילה אחת על המשפחה, הם עלו לארץ מטריפולי. ההורים שלי עלו כן. בשנות ה-50, ה-60? לא. אבי כבר ב-46 ברח בטריפולי לכיוון, היה בבריגדה היהודית. הוא התעסק לא מעט הגיע לאירופה, ובאירופה הוא עסק בעליית, עזר באיטליה, בג'נובה, לעלות ניצולי שואה לארץ. חלוץ אמיתי בהקשר הזה. כן, הוא הגיע לארץ. אבי, זיכרונו לברכה, אחרי שהגיע לארץ, הצטרף להגנה עוד לפני קום המדינה, וכשהוא היה קצין בגולני, ב-53, כשהקימו את משמר הגבול, חיפשו חבר'ה חיר שרוצים להצטרף למשמר הגבול, והוא התנדב, היה בן מקימי משמר הגבול. לצערי, אבי, אחרי שאני נפצעתי, לקח את הפציעה ממש קשה. הוא לא דיבר, הוא נסגר, הוא היה לו ממש קשה לראות את הבן שלו. והיום אני בתור אבא, בתור סבא, אני מבין את זה. הוא היה במדים בזמן שאתה נפצעת? כן. אתה היית בשירות, במגע. כן. ולא לקח 5 שנים ונפטר. טוב, אנחנו עוד נחזור אליך להמשך, ונגיד תודה רבה אם כן, לאורח הראשון שדיבר כל כך לכם. המיקרופון עובר אליך, יונתן הרמוני. אם צריך עזרה תגיד לי, אז אנחנו נוכל להושיט עוד יד כאן. יונתן, אתה כאמור ואני מכירים שנים רבות, אתה בן 28 לדעתי עכשיו, או קצת פחות, או קצת יותר? רגע, שומעים ככה? שומעים. אני הנציג של הנוער, נתנו... אני הצעיר, כן. אתה הצעיר, אוקיי. כן. אז אתה כבר בן 28? מתן בן 28, נכון? כן, אני 25 וחצי. הופה, חודשיים 26, אבל אני מפריש את זה. מחיאות כפיים לצעיר בחבורה. ובכל זאת, מ"פ טנקים בחיל השריון בגיל צעיר, עשית את כל המסלול ואני מכיר את החבר'ה שלך הרבה שנים, באמת הטובים שבטובים, ואני חושב כל פעם שאני בא ורואה אתכם, אני מתמלא ממש ביטחון וגאווה שאתם הדור הצעיר שממשיך להחזיק ברסן הביטחון של מדינת ישראל, המדינה האהובה עלינו כל כך. יונתן, ספר את סיפור בתשובה לשאלתי של איפה למדת, מתי התגייסת ואיך החלטת דווקא לחיל השריון. גדלתי ליד ירושלים, ביישוב שנקרא בית חורון, כביש 443 שם. למדתי בירושלים, תיכונים אלפאות. יש פה מישהו שמכיר? בית ספר איכותי, כן. בית ספר טוב, כן. נכון. כן, בדיוק, היה בית חינוך עבריים. נכון. ג' פעם אחד מבתי הספר הטובים בירושלים, כן. ואני ירושלמי אז אני מעיד, כן.
התגייסתי ממש חודש אחרי סוף התיכון לשריון. רצית? הייתי אמור להתגייס לגולני. הרבה גולנצ'יקים במשפחה, גם מאבא שפה היה בסיירת גולני, מ"מ ב-13. אחי הבכור היה ב-13, אח השני, התאום שלו היה באגוז. אז גולני, קיבלתי תאריך גיוס לגולני. ואחי, האח שגדול ממני, אבשלום, היה קצין תותחנים, בדיוק בקורס קצינים. והוא היה משריונרים, אז הוא אמר לי, לך לשריון עדיף. אבל רצה של קצין תותחנים, לך לחיל השריון. כן, הוא גם רצה שריון, אבל כן. הלך לתותחנים. אז התגייסת לחיל השריון, עשית מסלול מצב"ב, צוות מחלקה פלוגה, לקורס מפקדי טנקים ולקורס קציני שריון קק"ש ברצף? אז הייתי בעצם, אני אגיד שאבשלום, אחי שהזכרתי אותו, כשאני הייתי בטיורנות, הוא היה סיים קורס קצינים והוא נהרג בתאונת אימונים. בצה"ל, כן, זה ב-2017. אבשלום ארמוני, זכרו לברכה. נהרג עם עוד סמל של המחלקה של אבינועם כהן. ומאז הייתי בדילמה כל פעם אם להמשיך במסלול של לוחם קרבי, אחרי זה להמשיך לקורס מפקדי. למעשה יכולת לקבל פטור בגלל שאתה בן למשפחה של כולה? להיות ג'ובניק? כן. יכולת. מבחינת חוק, כן. אבל לא רצית. כן, התלבטתי מאוד כל פעם, גם לפני קורס מפקדים, קורס קצינים, קורס מ"פים. תמיד שאלתי את אמא ואבא. מניח שאבא תמך, למרות הקושי. כן, אולי נעלה אותו, אבל מה? סתם... לא, אני רואה את העינון בראש שלו, אנחנו כבר מבינים. כן. אז המשכת קדימה במסלול, ומהר מאוד, לפי החשבון הזה, הגעת להיות מ"פ טנקים. כן, בעצם הייתי סמ"ך מ"פ ב-2021, והיה לי מ"פ שהחליט לעזוב ביום אחד, וככה נהייתי מ"פ. אז הייתי מ"פ בלי קורס. בגיל 21-2 כבר. גיל 23, כן. ובפציעה הייתי מ"פ כבר אחרי קורס מ"פ, בגדוד 74, חטיבה 188. היה לך ברור שאתה חותם קבע ומשרת בשירות קבע של קציני השריון? לא. לחברים הקוראים שלי אין אמון בי כבר, כי כל פעם אמרתי שאני לא אמשיך והמשכתי. קל לשכנוע, מה שנקרא, שיחת מג"ד, אומר לך, יונתן, בחייך, אנחנו צריכים אנשים כמוך בצבא. אם אתה לא ואני לא, אז מי כן? בטח שמעת את זה. משהו כזה, כן. לחץ פיזי מתון. כן, לחץ פיזי מתון. אבל שוב, אני אומר, הטובים שבטובים נשארים וממשיכים. אנחנו מגיעים עכשיו למלחמת חרבות ברזל. אתה מ"פ בגדוד 74 של חטיבה 188. כן, מ"פ ונוס. ונוס פלוגה ו'. פלוגה ו', ונוס אימפריה. הייתי בעצם בערך, זה היה ממש, כן, שנה בתפקיד. הפלוגה ואני היינו אז, תפסנו גזרה ליד ג'נין, תעסוקה מבצעית של חיל. הטנקים היו בצפון במחסני חירום. צריך להסביר לציבור שטנקיסטים עושים קו בלי הטנקים, רק בתקופת מלחמה הם כמובן חוברים אל הטנקים שלהם. כן, יש קווים עם טנקים וקווים כחירניקים, עושים הכל מהכל. הייתי פה בתל אביב, היה חג אז אני הייתי בבית. שמחת תורה. כן, היה שמחת תורה. הסגן שלי היה בגזרה, ובעצם הבנתי מה קורה. לקחתי את האוטו, אספתי חיילים בדרך ונסענו לעזה, להילחם. נסעתם כחירניקים, בלי הטנקים? הטנקים היו בצפון. נסענו, כן, ממש עם רכב, לקחתי רכב מהגדוד, אפודים, קסדות, נשקים ויצאנו בדרך. איפה נלחמתם ב-7 באוקטובר בצהריים? בעצם בדרך לעוטף, אז הבנתי שיש טנקים של גדוד אחר של החטיבה שנמצאים בצאלים. שם היה מחסני חירום של הגדוד הזה. צאלים חצי שעה בערך מקו עזה. כן, אז נסענו לצאלים. הייתי רב סרן, אז לקחתי טנק למישהו, קצין יותר צעיר, ונסענו להילחם. החמת טנק. כן. כמובן מרכבה סימן 4. כן, הייתי עם נהג טנק שאני לא מכיר, בכלל מאותו גדוד. 2 לוחמים מהפלוגה שלי. ועוד ככה יצאנו לדרך, 3 טנקים, המח"ט שלי, עוד סגן האלוף. אור היה על טנק, המח"ט, אלוף משנה אור? כן. מדהים.
ואתה ועוד קצין. 3 טנקים, מחלקת טנקים יוצאת לעבר איזה קיבוץ או יישוב? נסענו לכיוון סופה, היו שם הרבה מחבלים. כשהגענו לצומת גבולות בעצם הבנו שיש שם כוח שמתפעל את האירועים שם, ואז התפצלנו, המח"ט וקצין נוסף נסעו עם 2 הטנקים שלהם, המטעים של קיבוץ סופה בעצם זיהו שם מחבלים. ואני מצומת גבולות נסעתי לחלץ חבר שנתקע בלי דלק על כביש 232 ליד גבולות. יצא לך לעלות לעמדה ולראות פגזים? אז חילצתי אותו, חזרתי לצומת גבולות, הוא היה תקוע וטיפל בטנק שלו, הבנתי שלחכות אי אפשר. לא היה לי אמצעי ראיית לילה, וכבר היה חושך. חושך של שבת בלילה. כן, חושך מצרים, ממש. והשגתי איכשהו אמצעי ראיית לילה, חצי גנבתי אותו, ונסעתי ונלחמתי בקיבוצים מגן, נירים, כיסופים בעיקר. ירי מקלעים או גם פגזים? גם וגם. גם וגם. גם פגזים. וזיהית את האויב בקלות? אני אגיד משהו שאני אומר עליו תודה, זה ממש כמעט ההתקלות הראשונה, זה בעצם עלו מולי בקשר חטיבה דרומית של אוגדת עזה, ואמרו לי שיש 12 מחבלים על גג בקיבוץ מגן. אני הייתי ממש בשער של הקיבוץ, מזהה אותם מרחוק, מכוון עליהם. רגע לפני שיריתי, הודיעו לי שזה הכיתת כוננות של קיבוץ מגן. זה קורה לצערנו הטוצים האלה, כן. זה היה ממש שנייה מלקרות. ומשם המשכתי כן, הרבה התקלויות, גם במוצבים וגם בתוך הקיבוצים. אני שואל אותך שאלה כטנקיסט על טנקיסט, יותר קל לך לפגוע בחי"רניקים המחבלים האויב הבזוי הזה באמצעות המקלעים של הטנק או באמצעות הפגזים? ממש תלוי בזמן שיש לי להגיב, כמה הם רחוקים, זה הראשון את מי. אני אגיד שב7 באוקטובר נלחמנו בתוך הקיבוצים, ולכן כל השימוש בפגזים היה לא מתאים. מורכב. היה רק פעם אחת שירינו פגזים על בית עם מחבלים, ולמזלנו היו בו רק מחבלים. בתקופה שלי ירו מאיך, בתקופה שלך כבר יורים פגזים אחרים, נכון? כן, חלולים, חצבים. חלולים וחצבים. כלניות, כל שמות של פרחים. כן. פרחים בקנה. נכון. הלוחמים הם פרחים שלנו, אסור לשכוח את זה. אנחנו פה בשלום, בשלווה, נהנים מן החיים בתל אביב, אבל אתם שם בחזית מגינים עלינו. לא לשכוח. אני כבר פה נותן לך מחיאות כפיים, רק על העניין הזה, שחושבים שהצבא זה לא הצבא, החיילים הם מגינים עלינו האזרחים. יונתן, בוא נתקדם לרגע הפציעה שלך. מתי זה קרה? איך? נפצעתי ב2 בינואר, 3 חודשים. כלומר, לחמת 3 חודשים מאז 7 באוקטובר כמ"פ טנקים. כן. בכל הגזרות בעצם. הייתי יומיים ב7-8 באוקטובר עד 9 בעזה, חזרתי לפלוגה בצפון וחזרנו דרומה להילחם. בהתחלה חילצנו, היינו במבצע של חילוץ של תצפיתנית, שהצלחנו לחלץ לפני הכניסה של הצבא לעזה, וכמה ימים אחרי זה נכנסנו. כלומר, בתמרון הקרקעי, בחדשות אומרים צה"ל החל תמרון קרקעי, איך זה נראה מהצד שלך, כמ"פ? קודם כל אני אגיד שחוצים את הגדר והכל מרגיש רגיל. אתה בטוח שעומד לקרות משהו, ואז אתה חוצה ואתה מרגיש אותו דבר. וככל שנכנסנו פנימה, אז זה התחיל להיות גם... מאיר רוח הצליח לעבוד מבחינתך? מאיר רוח זה מערכת הגנה שמדינת ישראל המציאה כדי להגן על הטנקים מפני ירי של נ"ט, של טילים ו-RPG. המערכת מאיר רוח היא יותר מתאימה להגנה מטילים בטווח רחוק. אז רוב ההתקלויות שהיו לי, או כמעט כולן אפילו, היו בטווחים של פחות מ100 מטר. אז זה לא יעיל. אז זה לא היה יעיל לשם. בצפון עזר להם הרבה, אבל בעזה פחות. בעזה פחות. נגיע לרגע הפציעה שלך, ינואר 24. כן, בעצם הייתי תחת גדוד 13 של גולני, היינו בשכונת אל בורג' במרכז הרצועה. תקפנו שם יעדים שבעיקר בתים ומפקדות של מרואן ניסה, אחד הבכירים בחמאס. אחד היעדים היה יעד של מרפאת אונר"א שצמודה לבית שלו, כמובן שפחות ציוד רפואי ויותר כלי נשק היה שם. אחרי שתקפנו את היעד, בעצם הבנו שהמחבלים נמצאים כנראה מסביבו, ויזמתי איזשהו פטרול עם הטנקים מסביב.
לאיפה שהנחתי שהמחבלים יהיו. היינו הרבה כלים, אז החלטתי להיות הכלי השני אחרי דחפור שפילס את הדרך. כשיצאנו לפטרול הייתה התקלות ראשונה, ירו RPG על הדחפור, הוא לא נפגע, והשמענו את המחבלים. וממש רגע לפני שהגענו לצומת הראשונה באותו כביש, צער, הבנתי שזו צומת מסוכנת, ואמרתי לדחפור לעצור, עקפתי אותו, רציתי להיכנס לשם ראשון, ואכן היה מסוכן. בעצם מחבל מטווח של בערך 70 מטר ירה עליי RPG. זה היה חיבור של בערך 5 רחובות, אז השתמשתי בכל הכלי נשק שהיו על הטנק. אחד מהם זה מקלע שנמצא מחוץ לטנק מלמעלה. אז בעצם הנ"ט פגע בטנק, אבל ממש מתחת לבית שכי ימין. בתוצאה מהפציעה התעברתי לגמרי, בידיים שלי. כלומר, אם לא היית עוקף את ה-D9, יכול להיות שהוא היה פוגע ב-D9 שתחפור שנע לפניך בשיירה. כן, שמח שזה לא קרה, כי D9 הרבה יותר פגיעים מטנקים. ויש בפנים נהג לוחם. כן, נהג ומפקד. כן. הפגיעה הייתה מ-RPG, שבה הבנת מיד שהעיניים נפגעו? אני לא זוכר הרבה מהפציעה, רק 3 רגעים ברגע הראשון פשוט ראיתי את עצמי מהצד, מין חוויית סף מוות כזאת. ראיתי את עצמי שוכב בטנק, נקי ושלם, לא בלי כל הג'יפה שכנראה הייתה במציאות, אבל... זה בדימוי העצמי שלך, אתה אומר. כן. אבל לגבי הראייה, הבנת מיד שאתה... לא, אז ראיתי את עצמי מהצד, ובעצם אני זוכר עוד 2 רגעים מהפינוי הרפואי לסורוקה, ושם ישנתי שבוע-שבועיים. כשהתעוררתי, סיפרו לי. הבנתי. מה עוד נפצע בגופך חוץ מאור העיניים? אני עם יד ימין קטועה. מתחת למרפק? מתחת למרפק, כמה סנטימטר מעל השורש כף יד, ויד שמאל שלמה. אצבעות אני רואה קצת. הצליחו לחבר את האצבעות שעפו. האצבעות עפו וחיברו לכם? יש לך תחושה באצבעות? חלק יותר וחלק פחות, אבל בסך הכל יש תחושה. כן. ולגבי הליכה, רגיל. כל מה שהיה מהקו של החזה ומטה היה בתוך הטנק, אז עם אותם יתרונות וחסרונות שהיו לפני. כמה זמן יונתן היית בטיפול? הייתי מאושפז 9 חודשים, ואני חצי שנה באשפוז יום בתל השומר. אז היית בסורוקה 9 חודשים? הייתי חודשיים בסורוקה ו7 חודשים אגב, בעניין הזה שאלה, קצין רפואה ראשי בצה"ל דיווח שבגלל המסוקים והקרבה לסורוקה והזמן הקצר יחסית שבו הפצוע קשה כמוך, אולי אנוש אפילו הייתה, מגיע לחדר הניתוחים, הרי זה עוזר להציל את חייו. אתה מסכים שאתה נכנס לקטגוריה הזאת? כן, קודם כל הייתי פצוע קשה מאוד ולא אנוש, כי הצלחתי בזכות הזמני פינוי להגיע בהכרה לסורוקה. בהכרה? מה בסוף? מהרגע שנפצעתי, קצת פחות מ-40 דקות נחתתי בסורוקה. זה מדהים. וזה כנראה הציל אותי, כי בעצם הרסיס שגרם לעיוורון, הוא נכנס דרך עין ימין, אני עם העין שהיא תותבת, והוא ככה טייל בראש, ובסוף עצר בתוך המוח, 1.5 מילימטר מהעורק הראשי, וכמה מילימטרים מגזע המוח, שזה המרחק ביני לבין קומה או מוות. הוא עדיין שם? והוא עדיין שם, אפשר להוציא אותו. וואלה, זה רסיס זכה להיות אצלך, זה מיוחד, כמובן בחוש הומור למי שלא הבין. אז למעשה חיל האוויר, המסוקים והחובשים והפרמדיקים והרופאים כמובן, זה מסלול ההצלחה שאתה יושב איתנו פה ואני מדבר איתך כאילו לא קרה כלום מבחינת הקוגניציה ויכולת שלך לענות לי. כן, נגיד גם מעבר לזה שבאמת הצוות שלי תוך רגע פינה אותי אחורה לכלי, תוך 2-3 דקות הייתי כבר אצל רופא, ובזכות זה אפילו מבחינת פוסט-טראומה, כלומר אני לא זוכר את הכאבים בכלל מהפציעה או משהו כזה, מעבר לזה שהצילו אותי. אתה היחידי שנפצעת בצוות? כן, אפילו גאה להגיד שבפלוגה היו מישהו שבר את היד, וחוץ מזה אני היחיד שנפצע פיזית. לפני שנסיים איתך, אני חייב לספר לך סיפור שקשור אליי חזרה ל-73. המ"מ טנקים שלנו חטף רסיס מתחת לעין שמאל, ואז ביצענו את התרגולת הידועה, קודקוד פינוי לפנים. חופשים אותו, והאדם לא מפסיק. חופשים בתחבושת שנייה, והאדם לא מפסיק.
כיוון שיש לנו תרגולת בשריון, אנוכי אומר ככה ברשת הקשר באמצע המלחמה. קודקוד גלבוע, כאן צייד 3, רגוע מאוד. יש לי קודקוד פצוע, ביצעתי פינוי לפנים, אדם לא מפסיק, ממתין להוראות עבור. קצת חוצפן, לא? המ"פ שלי, תראה מה זה מ"פ, אמר לי, תחבוש אותו עם אבנים. אמרתי, אין אבנים, זה מדבר. אוקיי, שים חוליות של ה-03 של המקלע, ועל זה תשים עוד פעם תחבושת. וכך היה, אני קיבלתי פיקוד על הטנק, פינינו אותו, אני הייתי בטוח שהוא יתעבר. אבל לשמחתי, הרסיס המצרי חדר לו מתחת לעין שמאל ויצא. כלומר, מה שראינו בדם זה נימי דם ולא ערובת העין. אז זה בגלל זה אני מספר לך את הסיפור הזה כדי להגיד שיש כל כך הרבה אופציות לצערי בשדה הקרב של אלפית המילימטר בין זה לזה. בכל מקרה, מחיאות כפיים גדולות לך, יונתן ומרגי. עכשיו המיקרופון יעבור אליך מתן, תעזור לו רגע להחזיק. ויש פה גם כוס מים, תעזור לו לקבל את הכוס מים. הנה, נראה לי בסדר. קודם עם יונתן, כן. יונתן, יש לך פה מים וגם למתן. איציק כבר קיבל, אבל הוא יקבל עוד פעם. שלום. שלום לך מתן לוי. מחיאות כפיים למתן לוי. מתן, אז אני חשבתי שאתה צעיר בחבורה, אז אתה מבוגר מבין שני הצעירים, אתה בן 28. ספר לנו על עצמך, איפה נולדת, איפה גדלת? גדלתי בפתח תקווה, אחר כך עברתי ליישוב אורנית בשומרון. אני לא הייתי כל כך טוב בלימודים, יותר בקטע ההתנהגותי, לא למדתי שבית ספר זה מקום שצריכים להתנהג בו יפה. אז שלחו אותי לבית ספר של ילדים שלא כל כך מתנהגים יפה, ושם מלמדים אותם להתנהג יפה. איפה זה? בשפיים. בשפיים? כן. בפנימייה. לא פנימייה. בית ספר רגיל של ילדים מופרעים שמלמדים אותם פחות להתפרע. הוא אמר שפעים, אבל אני לא בטוח שמנהל בית הספר אתה מסכים להגדרות האלה שלך. הוא יכול לא להסכים, אבל זאת הייתה. אתה בראייה שלך עברת לשפעים ונסעת כל יום מפתח תקווה? כן, הייתה... לא, אז כבר עברתי לאורנית, שוב בשומרון, אמרתי את זה קודם, ומאורנית הייתה לנו הסעות לבית ספר האלה, כי באורנית היו עוד כמה ילדים שלנו להתנהג יפה, אז סידרו לכולם הסעה ו... מה זה היה, ילו בס כמו באמריקה כזה, או שסתם הסעה באיזה מיניוון? מיניוון. מיניוון, איזה 5-6 שמציקים לנהג. 10 שעושים לנהג את המוות, כן. אני מניח שרק בנים, נכון? בנות לא נכנסות לקטגוריה הזאת. לא. לא, ידעתי. בנות באורנית יודעות להתנהג יפה. אז סיימת שם את התיכון, ולאן התגייסת? התגייסתי לנחל. נחל מוצנח? או שכבר לא? כבר לא. גדוד 931 אולי? נכון. יפה. אז זה גדוד חי"ר לכל דבר. כן, גדוד חי"ר. התכוונת אגב בין שריון לתותחנים, או בין נחל לצנחנים? לא, אני כשהייתי ביוד, רשמתי לכושר קרבי, הרצון שלי היה להגיע לסיירות וליחידות המיוחדות. ובהתחלה של הכושר קרבי, ממש בשיעורים הראשונים, היה לי את הצו הראשון, והבנתי שאני בכלל לא בפרופיל של להיות קרבי, היה לי פרופיל 64. וואו. ואז במקום להתאמן לצבא, הייתי בשנתיים במלחמה בירוקרטית עם הצבא שיעלו לי את הפרופיל. וממש כמה חודשים לפני הגיוס באמת העלו לי את הפרופיל, אחרי ועדה רפואית והכל. וכבר לא היה לי זמן לגירושים וסיירות, אז ביקשתי לפחות להגיע לחי"ר ונתנו לי. מדהים, מדהים. בעניין הזה אני אומר לכם, יחיא סינואר, יימח שמו, מי שבסוף חיסל אותו היו חי"רניקים בקורס מ"כים וטנקיסט 931. כן, וטנקיסט יונתן מחטיבה 188 בקורס מפקדי טנקים שהראה את הפגז. אתה בטח יודע את זה. הייתי הגנן שלו. היית הגנן שלו, וואו, וואו. גנן זה המדריך האישי בחיל השריון, שבעצם מסמיך את המפקדי טנקים ואת הקצינים. אז בסוף טנקיסט אלמוני וחי"רניק בקורס מ"כים, הם שחיסלו את רב המרצחים, ולא יחידות מיוחדות מתן שרצית אולי להתקבל,
ובסוף הלכת להיות לוחם חי"ר שעושה את העבודה שלו הכי טוב שיכול להיות. ספר לנו איפה פגשה אותך שמחת תורה, איפה היית? אני בשונה מיונתן, אני הגעתי בתור אזרח למלחמה הזאת. אז בשביעי, בשעות שבעצם התחילה ההתקפה של השביעי באוקטובר, אני באותם רגעים הייתי במועדון בתל אביב עם צ'ייסר טקילה ביד שבת בבוקר או ליל שבת? שבת בבוקר, שישי בערב, התחיל בשישי בערב. צ'ייסר ב6:30 בבוקר. המסיבה נגמרה באזור השעה 7 בבוקר, אני הגעתי ב8 בבוקר פחות או יותר הביתה, נכנסתי לבית, אמרתי לאח שלי שפה לידי, לא משנה מה קורה, אל תעיר אותי לפני 8 בערב. הוא אומר לי, בוא לטלוויזיה, יש מלחמה. אמרתי לו, מלחמה, לא מלחמה, לא מעניין אותי איך לשם. זה נכון? הוא אמר לי, בוא לדקה, תקשיב, נתן קורא משהו. הגעתי לסלון, ראיתי את הטלוויזיה, איזה חצי שעה אחרי זה כבר קיבלתי טלפון מהמפקד שלי במילואים שקוראים לנו לבוא, והגענו לבסיס התארגנות, היה לנו שם איזה 24 שעות של התארגנות, ואז ירדנו לעוטף. איזה חטיבת חי"ר מילואים אתה היית? חטיבה 5. חטיבה 5. והימ"ח שלכם בדרום, בצפון? לא, במרכז. במרכז. זאת אומרת, אתה נסעת בעצם מהצ'ייסר אל הימ"ח, זה מה שאני מבין. אני נסעתי, אני לא יודע אם יש פה משטרה, אבל זה גם לא נראה לי כל כך חשוב עכשיו, אבל אני נסעתי למלחמה שיכור, ברמה שאתם לא מבינים. מחול, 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 כמו שאומרים. וגדוד חי"ר שירד מתי לקו העימות? בשמיני ירדנו. ירדתם לאיזה גזרה? לעוטף, התפרצנו על כל הקיבוצים בעצם, לנטרל את המחבלים שנשארו שם, כי נשארו שם כמה בודדים, וסריקות אחרי עוד מחבלים נוספים, מערבים. שבוע, אני לא הספקתי, בשונה מיונתן, אני נפצעתי ממש בתחילת המלחמה. רגע, אז בעניין הזה אני שואל אותך, הספקת, כמו שאומרים הלוחמים, להריח אבק שריפה, או שאפילו לא זה? הספקתי, הייתה לנו איזה 2 התקלויות של הגדוד, שהיו במרחק של 100 מטר ממני. מה יריתם? מהרובים האישיים? מהרובים האישיים, כן. אוקיי. היה לנו כמה התקלויות בגדוד, פצצות מרגמה שלא הפסיקו לעוף לנו מעל הראש. אבל חוץ מזה לא הרגתי מחבל בידיים או משהו כזה. מתי כן נפצעת? ב-14 באוקטובר, שבוע אחרי שירדנו לעוטף, ירדנו מסריקה של מחבלים באזור המטעים של ליד נירים, ואז שמענו מלא שריקות, התחילו לראות עלינו מטח של פצצות מרגמה. היינו כל הכוח מקובצים, אז פשוט נשכבנו על הרצפה כי לא היה לנו לאיפה ללכת, והמרגמה פגעה ממש בכוח ישירות, היינו שם 6 חיילים, כל הכוח עלה באוויר. כולם נפגעו, אתה אומר? כולם נפגעו, הטיל פגע, אני הייתי שכוב על הרצפה כשיד ימין שלי מושטת לצד, והפנים מסתכלות קדימה, הטיל פגע משהו כמו מטר מהפנים שלי. RPG או... לא, טיל מרגמה. טיל מרגמה. טיל מרגמה. פצצת מרגמה. כן, פצצת מרגמה. אתה זוכר את רגע הפיצוץ? כן, כן. ואת רגע הפציעה? כן. או שאיבדת הכרה? לא איבדתי הכרה. אני זוכר שבאותו רגע אני איבדתי את הראייה, אבל לא שמתי לב לזה, כי עסוק בכאב שהרגשתי. עוד מקומות בגוף שנפצעת? כן, זהו, אז בהתחלה לא הבנתי שאיבדתי את הראייה, כי אומנם לא ראיתי, אבל שמעתי את החובש, את החייל שם מעליי, צועק, נקרתה למטה נייד. כי היד שלי הייתה במצב שהיא כבר הייתה מחוץ לגוף, וחיברו לי אותה איכשהו בבית חולים, אני לא יודע איך. יד שמאל? יד ימין. יד ימין. היום ברוך השם מתפקדת והכל, אבל כנראה שבאותו שלב היא הייתה במצב שהיא כבר הייתה מחוץ לגוף. מדולדלת. מדולדלת מחוץ לגוף, כן. ואני צרחתי על החייל שהיה מעליי, יותר נכון איימתי עליו שאם הוא לא דוחף לי מורפיום עכשיו לגוף,
אז טוב, אני לא אגיד את מה שאמרתי לו. אבל איך ידעת מה עושה מורפיום? היה לך ניסיון? או באלכוהול, שאתה כבר רגיל. מסיפורים. סיפורים. רק מסיפורים. מסיפורים וייטנאם, כן. אז כן, אז אני צעקתי עליו. תן לי מורפיום. תן לי מורפיום, או שאני אעשה לך ככה וככה, ולילדים שלך ככה וככה. קיצור, הוא שם לי מורפיום. לקח למורפיום איזה 2 דקות, לקח איזה כמה דקות טובות עד ששמו לי את המורפיום. אז נרדמת בעצם. אז נרדמתי והתעוררתי אחרי 3 שבועות, שבועיים. איפה? בסורוקה גם? לא, אני הייתי בסורוקה, אבל התעוררתי בשיבא. מה הגדרת הפציעה שלך? קשה מאוד, אנוש, לא יודע איך הם דרגו את זה שם. ומבחינת הקשיים הגדולים, עיניים ועוד חלקים בגוף? היום לא, בהתחלה היד לא זזה, זה 2-3 היד לא זזה בכלל. אחרי 2-3 היא זזה סנטימטר לפה, סנטימטר לשם, אחרי זה 5 סנטימטר לפה, 5 לשם. עד שהיום היא זזה לא ב100%, אבל אני מתפקד איתה, אני עושה איתה הכל. ספר לנו כמה זמן היית בטיפולים? הייתי באשפוז, הייתי שבועיים בקומה בסורוקה. זה לא נחשב, אתה אומר, אתה לא זוכר. לא זוכר, כן, לא מחשיב את זה. עוד חודש במחלקת נאורוכירורגיה בשיבא, שם עשו לי כל מיני ניתוחים. אחרי חודשיים בערך, סך הכל הגעתי למחלקת שיקום, שם הייתי עוד 5-6 חודשים. בשיבא. בשיבא, ואז אשפוז יום שהיה אמור להיות כמה חודשים, אבל אני פרשתי אחרי חודש. אז פרופיל 64 חזר לך בעצם. אז עשית מאמצים להעלות את הפרופיל, ובעל כוחך. עכשיו אני פרופיל 21. זה להומור כמובן. מחיאות כפיים בכל הכבוד למתן לוי. עכשיו, רגע, תשאיר, כי אני עובר אליו לעוד שאלה. שאלה, קרקע קצת מים, תתאושש. מתן, בכל זאת רומנטיקה, אני רואה פה את בת הזוג שלך. טורי, תו-ו-ר-י. בדיוק. טור את הארץ, טורי, יפה. איך אתה וטורי נפגשתם? ספר קצת חתונמי, שאני נבין את הרקע הרומנטי. האמת שהתחלנו לדבר טיפה לפני המלחמה, שלחתי לה איזה הודעה באינסטגרם, היא ענתה לי, אז שלחתי לה עוד הודעה, ואז היא כבר לא ענתה לי. והיא ראתה שנפצעתי כשהגיע אליי איזה אדם יחסית מפורסם לבקר אותי, והוא העלה סטורי, והיא ראתה את זה אצלו באינסטגרם שלו. מה, שלמה ארצי כזה מפורסם? כן. ברד פיט. לא, האמת, לא ברד פיט, לא שלמה ארצי, אבל מישהו שיוקף מישהו מפורסם שהיום הוא גם חבר טוב, אדם באמת מיוחד שהגיע לבקר אותי, ואני גם אגיד את השם שלו, כי הוא באמת בן אדם שכולו לב, אז כל מדען ינחל, והיא ראתה בסטורי שלו שנפצעתי, ואז היא הבינה 2 דברים. היא הבינה גם כשאנחנו גרים ממש בית, ממש קרובים, ממש שכנים, אנחנו גרים באותו היישוב. אורנית. כן, וגם אמא של חברה שלי, אמא של טורי, היא גם עיוורת. אז כשהיא גילתה שאנחנו גרים ממש אחד ליד השנייה, ואנחנו גם, יש בינינו עוד משהו משותף, שאני עיוור ואמא שלה גם, אז היא הבינה שכנראה אנחנו צריכים להיות בקשר, גם דווקא רומנטי, אבל היא החליטה חייבים להיות בקשר, והיא באה לבקר אותי. ומהון להון. כן, ואחרי זה היא באה לבקר עוד פעם, והתחלנו לדבר, ומשם זה זרם למשהו טוב. מחיאות כפיים לטורי ומתן. אנחנו נשארים באגף הרומנטי, והמיקרופון יעבור אליך, יונתן. תעזור לו להעביר את המיקרופון. יונתן, ספר את סיפור עם הבת זוג שלך, מה שמך? זה לא אני. מה שמה? קודם כל יש פה את מיכל שהיא חברת ילדות שעזרת לי המון. אוקיי. חברת ילדות מהיישוב? כן, בית חורן. יפה, 443, לא לשכוח.
לפני המלחמה הייתי גר ועדיין אני גר בתל אביב, בפלורנטין. הופה. דירת שותפים. ירושלמי, הופה. כן, דירת שותפים, עם עוד שותפה, נועה. אחרי הפציעה נהיינו זוג. ספר על הנס, איך זה קורה? גם אני עוד לא בטוח, אני מחכה שיבואו לקחת את זה לאברבנאל, הם עוד לא באו, אבל... הוא מגיע. כן. היינו, במיוחד בחודשים שלפני המלחמה, התקרבנו מאוד, היינו כבר חברים מאוד טובים. אחרי הפציעה, בעצם בערך 3 או 4 חודשים אחרי שנפצעתי, וכבר הייתי בשיקום בתל השומר, אז נועה באה לבקר בשבת, ואז היא באה לבקר שוב. אולי קצת דומה לסיפור של מתן וטובי. כשעמדתי להשתחרר, כלומר, בפעמים הראשונות שהגעתי לדירה, אז כבר הרגשנו שאולי זה משהו שמעבר. וכשהשתחררתי מהאשפוז יום, חזרתי לדירה בתל אביב. ואנחנו גרים שם ביחד, הפכנו את זה. ומאז אתם זוג. מחיאות כפיים, וסיפור אהבה. טוב. ועכשיו נעביר את המיקרופון לוותיק שבחבורה, שאשתו יושבת כאן איתנו. דליה. בבקשה. ספר את סיפור האהבה שלכם. קצר. הזמנתי אותה לקרטיב, לא היה לימון, בבקשה, איציק. את דליה ראיתי. אנחנו גרים בראשון, ראשון שלפני 50 בשנות ה-70, מושבה קטנה, כולם הכירו את כולם, גם למדנו באותה שכבה, והוא למעלה רצה שבחמישית, כשהגעתי לתיכון, דליה ישבה לפניי, ואיך שראיתי אותה, אמרתי זאת תהיה שלי. וואו, בן 15. ואז התחלנו כאילו, אתה יודע, כנראה שזה גם היה מצידה, כנראה, אני לא יודע, לא אגיד חתונה, אבל היה משהו כאילו. ואז כשישבתי מאחוריה, נגיד, ישבתי לה בחזייה, זה אסור להגיד היום, זה הטרדה. לא, אני הלכה עם חזייה. אז היה מותר, טוב. ואחר כך, תוך כדי תנועה גם רבנו, והיא שפכה עליי מים, והיינו ברוגז כמה חודשים, וכל מיני כאלה, אתה יודע, כמו בגיל כזה של יש מתח כזה, בקיצור, היא התגייסה, אני התגייסתי, לה היו חבר, לה היו חברה 1 או 2 או 3, לא זוכר. וכשנפצעתי, הודיעו לחבר'ה בכיתה שדדוש נפצע. ומצב קשה, והוא לא רואה, ואין לו ידיים, ואין לו רגליים, הרגו אותי לגמרי, בקיצור. אז דליה הגיעה עם חלק מהחבר'ה ברכבת לרמב"ם, וכמובן שהייתה התרגשות והכל, ואחרי זה היא התחילה לבוא עוד הפעם, ועוד הפעם, כי הייתה לה חברה בצבא שגרה בחיפה, וההורים שלה אמרו לה, את תהיי פה מתי שאת רוצה, יש לך פליטה, תהיי איתנו. והיא באמת הגיעה לבקר אותי, ואחד בוא נגיד, משהו, תקליט שראיתה באמת התרגשות, זה, הייתי חבוש, כמו שאמרתי בהתחלה, ידיים, רגליים, ורציתי, הגיעה ארוחת ערב או צהריים או בוקר, לא זוכר, ודליה אמרה, אני אכיל אותך. אמרתי לו, בסדר. והיא מחזיקה את הצלחת, היא תוקעת במזלגת מה שצריך, את החביתה או את המלפון, לא יודע מה, וכמובן שההורים שלי מסתכלים מהצד, וכולם מסתכלים, המון אורחים, ודליה מרוב התרגשות, במקום להכניס את הביס לפה, הכניסה לאף. אבל הבנתי שזה יש פה משהו בהתרגשות, וזה עושה את זה יותר טוב. אז כמה שנים אתם נשואים? זהו, אנחנו יום ראשון הקרוב נהיה 49 שנים. וואו! כמה ילדים, נכדים? יש לנו 4 בנים נשואים עם 11 נכדים. וואו! ברוך השם. וצריך, יש כאלה אומרים צריך פיס בחיים. אני אומר, צריך אישה עם עוצמות שאין להרבה נשים במדינה שלנו. יש, אבל לא לכולם. את החוכמת חיים, את הרגעים הקשים לסחוב ביחד, להבין את הצד השני. המון, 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 המון סבלנות. לחיות עם עיוור
זה לא קל ללמוד את כל התהליכים האלה, כי היא לא עיוורת, אבל ללמוד את כל המגבלות, לשים כל דבר במקום. בבקשה? איציק, מצא שהוא מצא טוב. אני אומר, רגע, אני רוצה לגעת בעוד נקודה חשובה. כן. באמת, כשהחלטנו להתחתן, שזה היה המון עם אהבה והכל, דליה הלכה להורים שלה, להגיד לה שאנחנו רוצים להתחתן. וההורים שלה, ילידי הארץ, כן, שניהם ילידי הארץ, אמרו לה, תשמעי, דליה, אנחנו אוהבים אותך הכל, אבל אם את לא מתכוונת ברצינות, אל תעשי לאיציק יותר קשה. אם את מתכוונת ברצינות, אנחנו מברכים אותך. ואני חושב, הורים כאלה שחושבים או בעלים או מקבלים את זה שהבת שלהם מתחתנת עם עיוור וקטוע רגל, נכון שיש אבא והכל, אבל בכל אופן, כל אמא או כל אבא, כמעט כל אחד רוצה שהבת, הבן שלו יתחתנו עם בעיות שצריך לסחוב אותם כל החיים. כי זה מגבלה שאתה סוחב את כל החיים. ואז יום-יומיים, אחרי או קצת אחרי זה, אבא של דליה בא אליה ואמר לה, תשמעי דליה, הכל בסדר, אנחנו אוהבים אתכם, אתם זוג נפלא, אבל רק תגידי אם איציק יכול להביא ילדים לעולם. אז דליה, מה שנקרא, עשתה את זה בדיפלומטיות, אמרה לו, אני חושבת שאם איציק הייתה לו בעיה, היה אומר לי, הוא כל כך אוהב אותי שהוא לא היה מסתיר את זה. בין הימים, נולד עומרי, היה ברית והיה נחמד. וכמה הוא היום? עומרי, 46. כן. נולד עומרי, וכל היה בסדר. ואחרי 2.5, היה שוב בהיריון, וילדה תאומים. והיה ברית, והיה שמח, והיה הכל. ואז כשהיו תאומים, ואחרי עומרי, באתי לאבא של דליה, אמרתי לו, עכשיו הכל בסדר. וואלה, סיפור יפה. מחיאות כפיים לאיציק קאדי. ועכשיו אנחנו חוזרים אליך, המוזיקאי הזמר שלנו, בבקשה. 2 שירים ברצף. אני אוהב לשרוק, ביקש יונתן הרמוני, ושקיעות אדומות, ביקש מתן לוי. לבקש בבקשה מהזמר שלנו, לירון לב. מחיאות כפיים. מכוון את הגיטרה. רגע, מעניינים.
לירון לב, בבקשה. כל אחד לפעמים שורק בחושך, זה נעים, זה תמיד לשרוק בחושך. גם אני לעצמי, גם אחר במקומי. כל אחד קצת פוחד לבד בחושך, כל אחד קצת בודד בתוך החושך. שום דבר באמת, רק טיפה לא שקט. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. מחשבות לא טובות באות בחושך, לא מרפות, לא עוזבות אותך בחושך. על רוחות ושדים ודברים מפחידים. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. גם אני לעצמי, גם אתה על רוחות ושדים מפחידים. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. כל אחד לפעמים שורק בחושך. ככה בלילות אני יושב לכתוב מילים, ככה באותו מבוא חולים געגועים. כדי שלא יחזור שוב המבול אני שוטף את הפנים וזורק את האבק מהחיים. ככה לא לבחור בדרך שכולם הולכים, בעיניים עצומות אני רואה את השבילים. בעולם הזה מי מחבר ומי נותן חיים? יש אמת אחת כתובה לה בספרים. לראות את הטוב
לעצור את השמש עכשיו, שקיעות אדומות מול כל העולם, משליך את הכל אל הים. ככה לפעמים אני נזכר באנשים, מה היה לי כשנשברתי, מי סגר לי בפנים, ועד שיום חדש פתאום יבהיר הכל, יפיג בי כעסים, אגלה שאין לי מה לשמור בפנים, לראות את הטוב, אסור לעצור את השמש עכשיו, שקיעות אדומות מול כל העולם, משליך את הכל אל הים, יותר לא אפול, יותר לא אפול, כי ניצחתי עכשיו, זריחות אדומות מול כל העולם, משליך את הכל אל הים. שקיעות אדומות. אנחנו עוד נשמע עוד שיר אחד לסיום לבקשתו של איציק שלווה. אנחנו חוזרים אל הפאנל בשאלות לקראת סיום. בונה לקצין שבחבורה, יונתן, שמעת מחברנו איציק פה לפאנל 4 בנים, 11 נכדים ו50 ויותר שנים של חיים מורכבים, מאתגרים, אבל בעיניי מוצלחים. האם הדברים האלה ששמעת מאיציק נוסחים בך ביטחון? האם אתה מקבל את המסר האופטימי שהוא השמיע כאן גם לגבי החיים שלך? מיקרופון בבקשה. קודם כל אתה מסתבך אותי אלינו, כי אבא שלי פה, וכל מה שאני אומר אחרי זה כתוב, ועובר לאמא. תשמע, אין כמו אבא ואמא, מה אפשר לעשות, אתה יודע? איציק מלווה אותי הרבה, ואחד מהדברים הראשונים שאיציק סיפר לי, ונתנו לי הרבה רוח במפרשים, זה הסיפור של איציק ושל דליה והמשפחה, וגם פגשתי את עומרי בערב שהיה לנו, קיצור שנפגשנו בו, וזה נותן לי המון כוח והמון אופק קדימה. עומרי בן 46. כן. אני אגיד באופן כללי שגם אחד הדברים שהכי נתנו לי כוח אחרי הפציעה זה לגלות כמה הקהילה של העברים בישראל מחפשת לעזור, תומכת, רוצים לבוא לבקר, לשתף מהידע, מהניסיון, לתמוך לא בהכרח עברים בשירות הצבאי, או שגם? גם וגם? גם וגם. איציק מלווה אותי ממש דרך הצבא, אבל גם הרבה מעבר לזה. AI נגיש, אפל טיים, מי שמכיר מכיר. AI גם איש אמרת? AI נגיש, קיצור, כל התמיכה, גם זה קבוצות בוואטסאפ, וזה שיחות טלפון, וזה ביקורים. AI למי שלא יודע, בינה מלאכותית שמאפשרת לעיוור להיעזר באינפורמציה שמשמיע התוכנה הזאת, שהיא קלה יותר לקליטה מאשר לקרוא, בטח לא בכתב ברייל של פעם, שאני מניח שאתה לא בתחום הזה. לא. אולי בהמשך. כן. אז שמענו אופטימיות ממך, יונתן, ואת אותה שאלה אני מעביר למתן. מתן, לא שאלתי אותך, אתה למדת משפטים ואתה עובד עכשיו איפה בתחום הזה? כן, למדתי משפטים לפני פציעה? כן, ממש לפני המלחמה כבר התחלתי התמחות, עבדתי במשרד האזרחי,
כל הכבוד. כן, תוך חודשיים לתוך ההתמחות התחילה המלחמה. אז היה לי כמה ימי חופש שנפצעתי, ובאיזשהו שלב הגיע לבקר אותי הדיקן של המכללה, הוא יחסית מוכר, קוראים לו אביחי מנדלבליט, והוא שאל אותי... פרופסור האלוף במילואים אביחי מנדלבליט. כן, הוא הדיקן לחוג למשפטים, איפה שלמדתי. בית ספר למשפטים ברמת גן, נכון? כן. והוא שאל אותי אם אני מתכוון להמשיך במקצוע. בהתחלה לא הבנתי על מה הוא מדבר, איזה מקצוע, מה הוא רוצה ממני, אבל אז הגיע לדבר איתי עורך דין שהוא עיוור, והבנתי שזה אפשרי אם אני ארצה. ואז הוא אחרי כמה ימים עוד פעם התקשר אליי ואמר לי, ושאל אותי אם אני מתכוון להמשיך במקצוע, אם יש לי תשובה. אמרתי לו, תראה, אם אני אמשיך במקצוע זה רק במקום אחד, וזה בפרקליטות, שזה מקום שבא לעשות צדק במדינה ולא מקום שעוסק בכספים או בחוזים או דברים כאלה. וזה נותן המון משמעות לקום כל יום בבוקר. אני אתן לך סתם דוגמה. לפני שבועיים היה לי תיקים, ועדות שחרורים לאסירים ביטחוניים. ושאני שומע שהנאשם או שהאסיר זה בן אדם שאסור שהוא יהיה חופשי, ואם הוא יהיה חופשי זה יפגע במדינה. והתפקיד שלי הוא לשמור שאותו בן אדם לא יפגע במדינה. מבחינתי זה יעד שהשגתי לעצמי, להמשיך לעזור למדינה ממה שאני יכול, ואני מקווה להמשיך לעשות את זה גם אם לא שם. שפויות כפיים, בהחלט. אז עכשיו אתה בעצם בפרקליטות, ובעתיד אתה תעבור גם את מבחני הלשכה, או שאתה לא חייב? אני לא יודע מה יהיה בעתיד. טוב, העתיד בהיר. אני שואל אותך את השאלה ששאלתי גם את יונתן, לגבי האופטימיות שהוא נסח בי לפחות מהניסיון חיים שלו, מדובר ב50 שנה. איך אתה רואה את העתיד שלך? קודם כל איציק הוא דמות להרצאה, הוא בין העיוורים הראשונים שבאו לבקר אותי, והוא הסביר לי כמה החיים הם טובים גם אחרי הפציעה, והסיפור שלו וזה שהוא המשיך והקים משפחה, זה נתן לי הרבה כוח, יחד עם עוד עיוורים עשו דברים מדהימים בחיים שלהם. ולאט לאט הבנתי איך להסתגל למצב, איך להבין איך אני עושה פעולות פשוטות שבהתחלה היו נראות לי לא הגיוניות. לא הייתי מצליח להגיע לשירותים מהמיטה בבית חולים שזה צד של מטר, ולאט לאט עם עוד טיפים ועוד טיפים הגעתי למצב שאני יכול להסתדר לבד. ולגבי האופטימיות, הייתה לי הערה באיזשהו שלב. אני כמה שלבים בבית חולים. בשלב הראשון שהתעוררתי, הבנתי שהתעברתי, כשהתעוררתי בשיבא בנאורוכירורגיה, אבל זה ממש ממש לא עניין אותי. כל כך כאב לי שאני יכול להעיד, לא עניין אותי בכלל זה שהתעברתי. כאב לך בגוף במקומות אחרים אתה מתכוון? כן, בראש ובעיקר ביד, כי כל המוח שלי עדיין היה מלא ברסיסים, והיד עדיין הייתה חצי קטועה. קצת אחרי זה התעסקתי באמת בעיוורון, וזוכר את הרגע שהבנתי שזה סופי. אבל מה שקרה אחרי זה, זה שלא הפסיקו לבקר אותי אנשים. החבר'ה שלי בבית, שלכל אחד יש את העיסוקים שלו וכל אחד מהם עובד, אבל חצי שנה שהייתי בבית חולים, כל יום הם באו לשבת איתי, כל יום, באמת, כל יום הם היו פגיעים. אבל בעניין הזה חשוב לי לשאול אותך מתן. מצוות ביקור חולים בעם היהודי מקדמת דנא היא חשובה מאוד, אבל אני מכיר אנשים שאומרים, לא נעים לי, אני מפריע לו, זה לא נוח לו. מה העמדה שלך לגבי ביקור של אנשים שהם לא בדרג של אבא, אמא ואחים? כן, לפעמים זה קצת יותר מדי, אבל אני התרכזתי גם באלה שבאים פעם אחת ותורמים, זה מדהים, אבל יש אנשים שהגיעו יותר מפעם אחת, וכבר הקשר זה לא לעזור לחיילים פצועים. זה אנשים שהפכו למשפחה שלי.
באמת, אני הבנתי במלחמה הזאת כמה העם שלנו עם יפה. אני הכרתי אנשים שבאמת, בכמה חודשים הפכו להיות לי למשפחה, אחרי שהכרתי את האנשים האלה, ואחרי שכל כך התרגשתי מהאנשים כאלה, הייתה לי איזושהי הערה בבית חולים שישבתי עם החברים שבאו לבקר אותי, ישבנו במרפסת, והבנתי שבואנה, יכול להיות, אני לא הייתי אמור להיות פה עכשיו. פגע בי טיל מרגמה מטר מהפנים, ואני יושב פה וצוחק, זה לא היה אמור לקרות. ואז הבנתי כמה מזל יש לי שנשארתי בחיים. ואז אני חי ככה, אני חי בראש הזאת. אני לא מתרכז בזה שאני מתרכז בחיים. יפה. מחיאות כפיים. המיקרופון חוזר אליך, יונתן, ובאמת אותה שאלה, האם ביקורים מדרג רחוק יותר של אבא, אמא ואחים הם מעיקים, או שהם בסופו של דבר תורמים לך ולפצועים שאתה מכיר לתחושה טובה שאתם לא לבד? אני הייתי סנוב, סנדתי ביקורים, בכנות. זה ממש היה טורח עבורך. לרוב. מצד שני, בשביל כמה ביקורים שלמדתי מהם כל כך הרבה, אז זה היה שווה את זה הרבה פעמים. ואני חושב שזה גם תלוי בתקופות שזה יתאים יותר ופחות. לא, צריך להיות רגישים בעניין הזה. טוב, איציק, אנחנו לוקחים את המיקרופון אליך ולשאול אותך כמה חברים כמוך בעברים ונכי צה"ל פגשת ברבות השנים? כמה יש בצה"ל? במדינה מוגדרים היום נכי צה"ל עיוורים, אבל בוא נגיד עיוורים ולקויי ראייה. בעלי תעודת עיוור, בסדר? כן, בעלי תעודת עיוור, נכון. אוקיי, יש 95 איש. האחרון הוא מלפני 4 חודשים בחנוכה. כולל שני החברים הצעירים שיושבים פה. כן, כולם. 95. האחרון הוא חגי מלפני 4 חודשים, בדיוק אתמול גם ביקרתי אותו, כמה ביקורים. זה היה לי קטע, אני אומר לכם, הייתי איתו כמעט שעתיים אתמול בתל השומר, ומזמן לא התרגשתי. אני יושב, מדבר איתו והכל, נכנסים לחדר 4 חטופים שחזרו, ובאו להגיד תודה. וואו. זה היה, וואו, אני אומר לכם, ממש כמעט בכיתי. לא יודע איך לא יצא לי הבדך, אני לא יודע לבכות, אבל זה היה מרגש. תודה רבה שעשית בשבילנו, שהצגת אותנו. יפה. רפי פלח, חברך, עיוור ממלחמת ששת הימים. יש את הקטע הבלתי נשכח במצגת בלטרון. נכון. גם אתה השתתפת עכשיו, נודע לי, שרפי עולה לבמה עם ביתו, שהיא כבר בת 16 או 18, והוא אומר את הקטע החזק הזה שמופיע במצגת, אלוהים, תן לי אפשרות אפילו לשנייה אחת שאני אוכל לראות את ביתי היפה, ואז תחזיר אותי להיות עיוור, אבל אלוהים לא מסכים גם עם זה. ומיד אחרי זה עולים לבמה עוד נכי צה"ל, ואני מבין שאתה היית עם בנך, ספר. כן, הקטע היה, לא זוכר, עשור או 20 שנה לארגון נכי צה"ל בנתון. הקטע, מי שרוצה לראות אותו, זה באמת קטע חזק. ביוטיוב אפשר לראות. ביוטיוב אפשר, רפי פלח, ורואים את הקטע הזה. כן, אז ישנם 94 חבר'ה, לצערי לא כולם קמו מה שנקרא על הרגליים, תמיד יש כאלה שלא הצליחו להשתקם, כלומר, בסדר, מקבלים את התגמולים ממשרד הביטחון, יש את האוטו, יש את ה... אבל נשארו תקועים מאחור, וזה קשה, זה קשה, זה... אבל שיחות איתם עוזבות? כן, אני מדי פעם מתקשר וזה, אנחנו יותר מזה, יש לנו נציגות, אני אחד מהם, אנחנו אפילו חבר'ה שנפטרו, אז אנחנו נוהגים לקראת החגים, להתקשר, להגיד שנה טובה, להגיד חג פסח שמח. כן, יש קשר, אנחנו לא מוותרים, אנחנו עושים גם המון פעילויות. למשל, ביוני השנה, בקרוב, אנחנו נוסעים לרכיבת אופניים לצ'כיה. כאשר יש רוכב, איך קוראים לספורט הזה? טנגם? טנגם. כלומר, הרוכב הפיקח מוביל, הרוכב העיוור מאחוריו. כמה קילומטרים אתם עושים? תלוי, יש 50, 45, כן, בשטח, אנחנו עובדים בשטח. ביוני, בספטמבר אנחנו מתכננים לנסוע לקפריסין, חופשה, יונתן נרשם,
יונתן, אתה מוכן כבר למרוץ אופניים כזה? לא, לחופשה, בקפריסין זה לחופשה, סליחה, חשבתי שזה יחד. ליער הסודי, מי ששמע על זה. יער הסודי, כן. ואנחנו עושים גם פעילויות בארץ, מטיילים בארץ מדי פעם, הרצאות מדי פעם, כן, עושים פעילויות. אתה אבל מרגיש שהמדינה איתך, המדינה זה החוק ואנחנו האזרחים, זה המדינה. איך אתה מרגיש שאפשר לעשות יותר למענכם? לנו? לנו, לכם, לעברים, נכי צה"ל. בוא נגיד באופן עקרוני, גם אם ייתנו לי 4 וולבו ו$1,000,000 בחודש ו4 כפיות זהב, זה לא יחזיר לי את הראייה. כן. זאת אומרת, העניין הוא פה לא כסף, לא רכוש, לא... העניין הוא תפיסת חיים, העניין זה להבין את המקום שאתה נמצא בו, והעניין הכי חשוב, תודה רבה לאלוהים ולמשפחה, לדליה שתמכה בי כל הזמן, לאורך כל הדרך, להגיע למקום שאתה יכול לתת מעצמך ולא לקבל. זה נקרא שיקום. אני רוצה להגיד משפחה חשובה. הנכות עצמה זה עובדה. אבל המסכנות זה בחירה שלך אם אתה רוצה להיות מסכן. זה משפט חזק מאוד. כן, אתה מבין? ואני חושב שמפה ואני כל הזמן באמת מוצא את עצמי, אני כבר 5 שנים פנסיונר, עבדתי 38 שנים בבנק לאומי בענף המחשבים. אני מתנדב בכל מיני דברים, ואני עושה עשייה ציבורית והכל. אגב, בעניין הזה של עבודה. כן. אני זוכר שברדיו, במרכזי היה לנו בחור עיוור שהוא היה מרכזן. המקצוע הזה חלף מן העולם כבר? חלף מזמן. נכון. כמו שסוכני נסיעות נעלמו, משרדי סוכני נסיעות נעלמו, זה נעלם, סדלה, אתה יודע איפה יש דברים חדש. אז בעצם אתה אומר שלעיוור יש פוטנציאל לעבוד בכל עבודה? לא אומר בכל עבודה, מנתח כירורג אני לא יודע, אולי נגיד, אבל באמת יש המון, הטכנולוגיה היום שמה אותנו במקום אחר לגמרי. לקרוא מסמכים, לגלוש באינטרנט, לפענח תמונות. הנה, כתבתי לך וואטסאפ ואני כאן. כן, ברור. אולי הציבור לא יודע איך זה קורה הפלא הזה. יש המון דברים, ויש מערכת שלמה שתומכת, גם המרשלים כמו פרוטופחים, יש את מגדלו שתומך, ויש אבי אשר פה? כן. הוא אחד מהחבר'ה שבאמת עוזר לנו המון. כל בעיה בטלפון במחשב. אבי, אני לא יודע איך הוא לא השתגע עד היום, אבל הוא עושה. הוא מחייב, באהבה. בקיצור, יש המון, והטכנולוגיה מתקדמת, יש את כלבי נחיה שנוח נמצא פה, הבנתי. כן, נוח בראון פה, בבקשה. אבל אוטוטו כבר בעורף, מתקתק, כבר יש פיילוט, בוא נקרא לזה כמו שואב קטן, אתה הולך עם ידית, קופסה קטנה, עם GPS והכל, ואתה הולך ברחוב, שם את הכתובת, ואתה הולך אחריו ולוקח אחריו. זה כבר נמצא בפיילוט. רובוט כזה. כן, זאת אומרת... אגב, להגיד מילה טובה לנוח, לא יודע אם אתם יודעים או לא מכירים, נוח הוא המנכ"ל, מייסד של המרכז הישראלי לכלבי נחייה בבית עובד, ויצא לי הזכות הגדולה שהבן הצעיר שלנו החליט לקחת גור שנה שלמה, וכולם שאלו אותו באוניברסיטה, בהר הצופים, שכתוב על זה כלב שירות או משהו דומה, מה יקרה בתום שנה? הוא אמר, מה זאת אומרת? אנחנו מחזירים אותו לבית עובד כדי שיכשירו אותו להיות כלב נחייה למי שצריך. אנשים שאלו, אבל לא יכאב לכם הלב למסור כלב אחרי שהוא שנה איתכם? אז הם אמרו, הצעירים נוח, למען מטרה טובה, כדי שהוא יהיה הגייד של העיוור, אנחנו עושים את זה בשמחה. ואני אגלה לכם סוד, הכלב שלנו היה כל כך נחמד וידידותי שהוא נפל במבחנים על עוד